אאודי A8 החדשה. יפה, אלגנטית, אאודי. חוץ מזה, יש לה חידושים מפה ועד תל אביב. אני לא יכול להסביר לכם אפילו כמה חידושים יש, בטח שלא בפתיח, אבל דבר אחד אין לה. אין לה עדיין נסיעה אוטונומית. זה לא שהם לא מסוגלים, הם טוענים שהם מסוגלים, עדיין הרגולציה, אז לזה עדיין מחכה. בואו בינתיים נראה מה יש לה. היא נראית טוב, זה ברור, אאודי לרוב מעוצבת טוב. היא נוסעת חלק, היא נוסעת באופן מלכותי כמעט, באמת. אנחנו כבר בנסיעת אחרי הצהריים. בבוקר נסענו עם ה-3 ליטר טורבו. הוא מספק 340 כוח סוס. אני כבר חייב להגיד שזו הייתה נקודת תורפה כלשהי לאוטו. זה לא שהוא לא חזק, הוא מאוד חזק. זה לא שאי אפשר לנסוע אותו מהר, אפשר לנסוע איתו מאוד מהר, רק שאין לו, אין לו נשיכה, אין לו נשיכה. עכשיו אנחנו עם ה-V8, שיש לו 460 כוח סוס, ומיד מרגישים את ההבדל. זאת אומרת, אני התחלתי בזה בשביל להגיד שלמי שחשובה הנשיכה, שיקח את ה-V8, תראו. וואו, אתה נדבק לכיסא. עכשיו בואו נדבר רגע על האוטו. כמו שאמרתי, הוא מלא מלא דברים חדשים. למכונית הזאת יש אופציה של מתלים אקטיביים. אז מה המתלים האלה עושים? אחד, הם מגביעים את האוטו בשביל שיהיה יותר קל להיכנס אליו. לא באמת חשוב. שתיים, בזמן נסיעה מהירה, למרות שהאוטו כבד, הוא כמעט אין לו זווית גלגול. כשאתה בולם חזק, הוא לא תוקע את האף, מה שמביא ליותר משקל גם על הצמיגים האחוריים. ומקצר את מרחק הבלימה. ושאתה מאיץ, הוא גם כן יושב על כל ארבע גלגלים. אחלה של דבר. לכל המכוניות האלה, זאת לא אופציה, זה מגיע עם כל מכונית, יש גם היגוי אחורי. עכשיו, מה עושה ההיגוי האחורי? בזמן נסיעה איטית, הוא מסתובב לכיוון הפוך מההגה הקדמי. פנית ימינה, הגלגלים האחוריים פונים קצת שמאלה. מה זה עושה? זה מקצר מאוד את רדיוס הסיבוב. מאוד, מאוד, מאוד. בדקנו את זה על מגרש, זה קשה להאמין עד כמה. והנה אבזר בטיחות שכמותו עוד לא ראיתם. כשהמכונית שמה לב שמישהו רוצה להיכנס בה מהצד, היא מרימה את המכונית, ככה אתה מקבל את המכה בקורה, ולא בדלת. יש פה כל כך הרבה מסכים שצריך לעשות על זה דוקטורט. לפעמים זה לא ממש נוח. למשל, לעבור משפה גרמנית לשפה אנגלית כתוב רק בגרמנית. ואם אתה לא מבין את הגרמנית, קשה לך לעבור לאנגלית. בקיצור, ועכשיו אני יושב מאחורה, תאמינו או לא, המושב הזה, הפעלתי אותו על מסאז' והוא עושה לי מסאז' בגב, וזה נעים. אני יכול להזיז אם אני רוצה את הכיסא הזה קדימה עד הסוף, ולשים את הרגליים עליו, וזה גם נעים, אבל גם פה ככה יש לי מספיק מקום. אתם יודעים מה? לא רע לשבת גם בכיסא האחורי לפעמים. עובדים פחות. וכולם מסביב חושבים שאתה המלך. יאה!